שלום לכולם, סליחה על האיחור הקל, וברוכים וברוכות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. בשבוע האחרון היה סוער אצלנו בחיפה, בעקבות דבריו של נשיא האוניברסיטה, פרופסור גור אלרועי, בריאיון שנתן למוסף מקור ראשון. סליחה, בריאיון שנתן למוסף מקור ראשון, ובו דיבר על הסטודנטים הערבים, ואמר בין השאר את הדברים. בניגוד לדימוי הסטודנטים הערבים באוניברסיטת חיפה, הם הסטודנטים הכי פחות מגויסים פוליטית מבין כל התאים באוניברסיטאות בארץ. אנחנו מדברים על דור ראשון להשכלה גבוהה, הם הסטודנטים העניים ביותר בחברה הישראלית, וכל מה שהם רוצים זה לסיים את הלימודים, להשתלב בחברה ולמצוא עבודה טובה. הם לא בל"ד ולא חד"ש ולא מנסור עבאס, והם לא מעורבים פוליטית. במובן זה אוניברסיטת חיפה היא האוניברסיטה הציונית ביותר, כי הסטודנטים הערבים שמסיימים את הלימודים פה הם אזרחים טובים, מדברים עברית והופכים לחלק בלתי נפרד מהמרקם הישראלי. כדי לדבר על הדברים האלה, ובכלל על הסטודנטים הפלסטינים באוניברסיטאות ישראל, אנחנו הזמנו היום את יוסף טהא, מנהל איגוד הסטודנטים הערבים באקדמיה, הפועל תחת ועדת המעקב. יוסף ידבר על מה שהוא מגדיר כשילוב על תנאי, הגבולות והמגבלות על הסטודנטים הפלסטינים בקמפוסים, בייחוד בעקבות המלחמה. כנהוג אצלנו, יוסף ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הדיון לשאלות באמצעות השט. יוסף, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אנחנו מאוד שמחים לארח אותך, הבמה שלך, 8 דקות. תודה איילת, ותודה לכולן ולכולם שהצטרפו. ראשית, אני מאוד מודה לכם על האירוח הזה, ומברך על הפעילות החשובה הזאת, עיניים על עזה, שטוב לזכור שבעת זאת גם בעזה עדיין אין תשתיות, אין מבנים, בתי ספר, אוניברסיטאות, ספריות וארכיונים חשובים נמחקו. זיכרון והון אנושי פשוט נאבד במלחמה האחרונה, ופשוט אנחנו במצב אחר לגמרי שאנחנו רוצים לדבר עליו עכשיו, אבל תמיד טוב וחשוב לזכור את כל מה שקרה בעזה ועדיין קורה לצערי הרב. אני בחרתי בכמה דקות שאני אדבר בהם בכותרת שילוב על תנאי, שזה ממש מתבטא הכי טוב בדברים שאמר פרופסור גור והציטוטים שהביאה איילת, שהם מבחינתי ממש מקוממים את האמת. אבל אני רוצה עכשיו לדבר בתמונה בכלל, ואחר כך להיכנס יותר לפרטים ולהגיב אולי על מה שאמר פרופסור גור, כי אני, תופתעו, מסכים בכמה דברים שהוא אמר לגבי הפעילות וכמה סטודנטים באוניברסיטת חיפה בעיקר פעילים וכמה הם מעורבים יותר פוליטית, ללא קשר לאיזה תאים ולאיזה מפלגות. אני את האמת רואה את הנרטיב הזה שהוא הולך ומתחזק כל הזמן של שילוב סטודנטים פלסטינים ערבים באוניברסיטאות בישראל על תנאי, הולך ומתחזק יותר, בעיקר בתקופה האחרונה אחרי המלחמה, גם עם כל אלה שיוצרים תוכן בסושיאל מדיה, שגם מסיתים נגד סטודנטים ערבים שהם כאילו אוכלי חינם ונכנסו לאוניברסיטאות בסוג של טובה מהמדינה ומהאוניברסיטאות, ושהם לא עומדים בתנאי סף, והם נמצאים פה על חשבון סטודנטים יהודים ועל חיילים, וכל ההסתה שהולכת וגוברת מביאה תוצאה שגם לצערנו ראשי אוניברסיטאות נכנסים להסתה הזאת בצורה ישירה ועקיפה. השילוב על תנאי הזה פשוט מתבטא בכל עוד שהזהות הלאומית נשארת בחוץ לכותלי האוניברסיטה, אז אתה סטודנט מקובל, אנחנו מחבקים אותך, אפשר להתאקלם איתך בכיף בתוך הקמפוסים באוניברסיטאות בישראל. אם אתה לא מערער על הקונזנזוס הישראלי הציוני ועל המלחמה ולא מנסה להיכנס לוויכוחים פוליטיים,
אז אתה יכול להיות מקובל במוסדות האקדמיים בישראל, וזה אכן מה שהתבטא גם בתקופה של המלחמה האחרונה, שיותר מ-150 סטודנטים שאנחנו מכירים את רובם אישית הועמדו לדין, לפעמים נעצרו גם על ידי המשטרה וגופים אחרים, אה, על סטורי באינסטגרם או בפייסבוק שהם לא מבטאים כלום, ותתפלאו שאתם לא מתפלאים כמובן ולא מופתעים שמי שהתחיל ב, בדרך הארוכה הזאת שסבלנו ממנה כל כך הרבה זה אוניברסיטת חיפה. ואני יכול גם להצביע באופן אישי על מי שאמר את הדברים המקוממים במקור ראשון, שכאחד האנשים שהתגייסו נגד הסטודנטים הפלסטינים באוניברסיטת חיפה והסיתו, ולפעמים גם שיתפו פעולה בכדי לעצור סטודנטים ושלחו מידע לפעמים לא נכון. זה דברים שהיו חלק מהפרוטוקולים של בתי המשפט של סטודנטים שלומדים באוניברסיטת חיפה. אוניברסיטת חיפה זה המקום היחיד שאני ראיתי בעולם, אני לא שמעתי על אף מקום באקדמיה בעולם, שהמוסד מתנהג בעוינות כלפי הסטודנטים שלומדים אצלו, שמשלמים שכר לימוד במקום הזה. אה, אתם כמובן יודעים שהאחוז של הסטודנטים הערבים באוניברסיטת חיפה זה האחוז הגבוה ביותר בין כל המוסדות באקדמיה בישראל. כאילו כמעט חצי, יותר מ-40% לפי דעתי. זה גם אחד הדברים שאף פעם לא אמרו באופן פומבי כמה אחוזים. כל הזמן אנחנו שומעים מספרים סותרים את המספרים שנאמרו לפני שבוע או לפני שבועיים. אני חושב שכמעט אפשר להגיד שסטודנטים ערבים הם חצי מהסטודנטים באוניברסיטת חיפה. אין לנו מידע מדויק. אה, אני את האמת רוצה לדבר על הדברים של פרופסור אלרואי, כי אני תמיד דיברתי על המצב של הסטודנטים הערבים באוניברסיטת חיפה באופן ספציפי, ועל כל מה שקשור לעשייה סטודנטיאלית, עשייה פוליטית, ו, ועל כל מה שגם קשור להיבט של לא יודע, של עשייה פוליטית וסטודנטיאלית ותנועות הסטודנטים, כי כולם רואים שבתקופה האחרונה אכן באוניברסיטת חיפה יש סוג של התרחקות בין הסטודנטים מהעשייה הסטודנטיאלית, וזה בהשוואה לסטודנטים לאוניברסיטאות אחרות זה שונה, כי במקומות אחרים הסטודנטים יותר פעילים. זה הדבר שאני יכול להסכים עם הדברים של נשיא אוניברסיטת חיפה. אבל למה אכן זה המצב? זה השאלה החשובה. כמובן יש לי הרבה מה להגיד על כל הדרך שהוא מוביל, שהיא ממש מתבטאת והיא ממש עוסקת בעליונות, ואני חושב שהוא מבטא הכי טוב את העליונות הישראלית, שבה סטודנטים ערבים לא יכולים לדבר פוליטיקה ולא יכולים להיות חלק ממפלגות ומעשייה פוליטית, בניגוד לסטודנטים יהודים ישראלים, שזה חלק, אני חושב, מהעליונות שאכן קיימת אצל פרופסור גור. אבל באוניברסיטת חיפה, כי אני אחד כזה שהעשור האחרון שלי היה מאוד מאוד בדברים ובעומק של העשייה הסטודנטיאלית בכל האוניברסיטאות בישראל. ואני יכול להגיד באופן די ברור שהמקום הכי קשה לפעול פה פוליטית כסטודנטים פלסטינים ערבים זה אוניברסיטת חיפה, למרות שזה אמור להיות המקום הכי מאחד שיש בו סטודנטים ערבים ואחוזים די גבוהים. אבל דווקא המצב שונה. כאילו אתם רואים שהאחוז של סטודנטים ערבים פלסטינים עולה, דווקא המצב של פעילות סטודנטיאלית דווקא נהיה יותר נמוך. למה זה אכן קורה? אני חושב שזה קשור
לציטוטים שהם טוב מאוד שיצאו לגלוי, שבדרך כלל זה לא היה מדובר באופן כל כך גלוי, אבל אנחנו כולנו יודעים וחלק גדול ממי שגם איתנו במפגש הזה יודעים טוב על המצב שהולך באוניברסיטת חיפה ספציפית, ש... שהיא הפכה אפילו לפני המלחמה בשנים האחרונות לסוג של משטרה, סוג של משטרה בצורה אחרת על כל סוג של פעילות סטודנטיאלית בתוך האוניברסיטה. כמעט ובלתי אפשרי לקבל אישור על סתם פעילות של סטנדאפ, על סוג של ויכוח בין סטודנטים על משהו היסטורי תרבותי, כמעט ובלתי אפשרי. אם אתה רוצה לחלק פלייר, אני לא ידעתי, אני עבדתי מול כל מוסדות האקדמיה בישראל, לחלק פלייר באוניברסיטת חיפה על כל דבר, לא משנה, זה לא פוליטי, אתה שולח להם את הפלייר, אתה מתרגם להם לעברית, להנהלת האוניברסיטה, והם מבקשים למחוק מילים, כאילו פלסטינים למחוק, ככה ביקשו מאיתנו באוניברסיטת חיפה כמה הזדמנויות, למחוק את המילה פלסטינים, את המילה ערבים, את המילה, כאילו יש משטרה של מחשבות, של כל הרעיונות שיוצאות, הם פשוט עושים סוג של אה, מחיקה וממש רדיפה לכל דבר. אם לא גם לדבר על בחירות של אגודת סטודנטים, שאני פשוט ליוויתי את הרשימה של אל-כרמל בזמנו, וכל מה שקרה בזמנו גם שזה חלק ממה שקרה בתמיכת הנהלת האוניברסיטה ופרופסור גור אישית, שזה, שיש לנו אגודת יוסף, סטודנטים. כן. אנחנו חייבים לסיים ולפתוח לשאלות, אבל תסיים את המשפט שלך. את האמת יש הרבה דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל אני רוצה להגיד שהדברים של פרופסור גור הם ממש מבטאים את העליונות שהוא ממש מאמין, ושהוא רוצה שהסטודנטים הערבים יתנהלו כאישיות, כנפרדים, כל סטודנט הוא צריך להיות נפרד, לא חלק מקולקטיב, וזה מה שאכן הסטודנטים הערבים לא מקבלים, ואנחנו רואים את עצמנו כחלק מקולקטיב, כחלק מהיסטוריה, כחלק מעם, כחלק מתרבות, וזה אכן מה שאוניברסיטת חיפה לא אכן נותנת לנו להביע את מה שאנחנו מאמינים ומה שאנחנו חושבים, ולצערי זה המצב, וזה מה שצריך לעבוד כל כך קשה בכדי לשנות אותו, ואני את האמת מבקש מכל מי שיש פה, ואני יודע שיש את אלה שמשפיעים ויודעים מה הולך באוניברסיטה, לעשות את כל מה שהם יכולים וכל מה שהן יכולות בכדי לשנות את המצב הנוראי שקיים באוניברסיטת חיפה באופן ספציפי, שזה ממש יותר קשה מכל מה שמתרחש באקדמיה בישראל, שזה יותר קשה כמובן. אז הנה, יש פה שאלה ראשונה, תודה רבה יוסף, יש פה שאלה ראשונה מעידו, שאחרי שהוא מודה לך, הוא סקרן, כיוון שאתה באמת מכיר את כל האוניברסיטאות. אמרת שאוניברסיטת חיפה היא המקום הכי גרוע לסטודנטים ערבים. האם אתה יכול לדרג את שאר האוניברסיטאות? זאת אומרת, האם יש מקומות, האם יש אוניברסיטאות שמציעות מודל יותר טוב, אולי אפילו מודל לחיקוי? תשמעי, אני בוגר אוניברסיטת תל אביב גם בתואר ראשון וגם בתואר שני, למרות כל הקשיים וכל מה שאנחנו גם עוברים, ולפעמים היו קשיים שאני עברתי ועדת משמעת בתקופת הלימודים שלי, זה לא קל בעשייה הסטודנטיאלית ואף פעם זה לא הולך כמו שצריך, אבל אני תמיד הייתי אומר שבאוניברסיטת תל אביב היה המקום הכי טוב לפעול בו סטודנטיאלית. אני כעת חזרתי מהדברים שלי, אני חושב שהאוניברסיטה העברית כעת היא המקום הכי טוב לפעול בו סטודנטיאלית, יש להם שם אני חושב דוגמה שאפשר גם להסתכל עליה בהיבט חיובי, שיש בן אדם אחד שהוא קוראים לו רכז תנועות הסטודנטים הערבים באוניברסיטת חיפה, שהוא מטעם הדיקנט, כל פעילות
של הסטודנטים ושל תנועות הסטודנטים לפנות אליו אישית, הוא הכתובת. הבעיה שלנו באוניברסיטאות שאין כתובת, הדיקנט שולח אותך לרקטור, הרקטור שולח אותך לנשיא, פשוט מטרטרים אותך כולם ובסוף אתה לא יכול לעשות כלום. זה רוב המוסדות האקדמיים בישראל, שאין מענה. באוניברסיטה העברית שמו מישהו שהוא לפעמים גם יש ויכוחים קשים, אבל יש מישהו שיכול לענות על שאלות. הוא זה שמזמין את החדר, הוא זה שיכול לדאוג לך להכל אחרי שאתה עובר את האישור של הדיקנט, ושם גם אישור הדיקנט פחות קשה ממה שהולך באוניברסיטת חיפה, שכמעט ובלתי אפשרי לקבל אישור, כי יש לך רק יום אחד לקבל אישורים, זה היום היחיד, ורוב הפעמים יש גם אולם אחד שאתה יכול לקיים פה פעילות. זה מטורף, כאילו כל הסיבות של להקשות על פעילות סטודנטיאלית קיימות באוניברסיטת חיפה. הכל, הם פשוט נראה לי עשו מחקר איך להקשות על תנועות על הסטודנטים לפעול בתוך האוניברסיטה הזאת. אז שואל כאן, אני אחבר פה כמה שאלות, שואל אירה אם יש סולידריות מהסטודנטים, דווקא מהסטודנטים, אם אין מהנהלות האוניברסיטה, האם יש סולידריות מהסטודנטים או שהם מיישרים קו עם מה שבא מלמעלה? ובצד השני של אותה שאלה שואלת אלמה, היא אומרת, אני הייתי סטודנטית, לא, היא לא הייתה, היא עכשיו סטודנטית באוניברסיטת חיפה שפעילה בתא סטודנטיאלי, ומה לדעתך הדרך הכי יעילה ואפקטיבית של סטודנטים לפעול מול דברים כמו הדברים של גור? תשמעו, אני אישית לא יכול כמובן לא להעיר על זה שיש פחד אצל הסטודנטים, פחד שהוא קיים ובועט, חי ובועט, ואי אפשר להתעלם ממנו, בעיקר אחרי גם השביעי לאוקטובר והמלחמה וכל האווירה שהייתה נגד הסטודנטים הערבים. יש אווירה של פחד, שבאוניברסיטת חיפה היא הכי קשה, אני חושב, כי שם סבלו הכי הרבה, וראינו הרבה דברים שהייתה גם סוג של בבחירות וכל, הייתה רדיפה של סטודנטים באופן אישי, שלפעמים גם הייתה רדיפה אישית של סטודנטים. מה שצריך לעשות, אני חושב שבאוניברסיטת חיפה בעיקר זה משהו משפטי, ואחד הדברים הכי חשובים זה לחץ בינלאומי, כי האוניברסיטאות בישראל, ומה ששינה את הדברים באוניברסיטה העברית, שהייתה גם מקום כל כך קשה לפעול פה, זה הפחד מהתדמית הליברלית של האוניברסיטה הזאת, אחרי כל מה שקרה עם פרופסור נאדר אשלהוב קיוברקיאן, וכל התדמית שלהם שנפגעה. עכשיו הם מנסים לתקן ולתקן את התדמית שלהם מול העולם. אני חושב שאוניברסיטת חיפה, שהיא הכי הרבה מביאה תקציבים על זה שהיא פשוט ליברלית, והיא זאת שמביאה הרבה סטודנטים ערבים אליה, והיא הבירה של הגליל, שבה יש גם ערבים וגם יהודים באחוזים די גבוהים. אז אני חושב שזה המקום לפעול פה, וזה המקום הכי חשוב של לפעול פה, שבעיקר באוניברסיטת חיפה יש הרבה אלה שתומכים, ואנחנו בזמנו באיגוד של הסטודנטים הערבים ששלחנו גם לכמה מאלה שמממנים את אוניברסיטת חיפה, ואני חושב שזה אכן השפיע. ועיקר כוח של סטודנטים, של מרצים, שכל אלה ינסו גם מוסדות אה, של עדאלה ומוסאווה שהם חייבים, אני גם הערתי להם ואמרתי להם, והאגודה לזכויות האזרח, כל אלה צריכים לפעול באופן יומיומי ולעקוב אחרי כל מה שקורה באוניברסיטאות, בעיקר באוניברסיטת חיפה, ולשבת להם כל מה שקורה בפעילות סטודנטיאלית שלא נותנים להם אישור, ללכת לבית משפט. אני חושב שצריך לערער וצריך להביש אותם לפעמים על זה שהם לא נותנים אישור לסטנדאפ, סתם, כאילו, איך אפשר? מה זה פוגע בביטחון של סטודנטים, או בדברים כאילו שלפעמים אומרים לנו שזה בלתי אפשרי, ומביאים תירוצים שאי אפשר להבין אותם.
אתה יודע על מגמה של סטודנטים ערבים או מועמדים שבוחרים לא ללכת לאוניברסיטת חיפה? האם הקשיים האלה יש להם השפעה על סטודנטים? אתה יודע על זה? אני יודע הרבה על זה, אני יודע עשרות אנשים באופן אישי, סטודנטים שבחרו הכל חוץ מאוניברסיטת חיפה, כאילו הם נרשמים למקומות כמה אוניברסיטאות, בדרך כלל כל הסטודנטים עושים דבר כזה שהם לא נרשמים רק למוסד אחד אלא לשניים ושלוש בכדי לנסות להתקבל במוסד אחד או שניים. יש את אלה שמההתחלה מוציאים את אוניברסיטת חיפה מהחשבון, ואני חושב כאילו שאוניברסיטת חיפה, אני כמובן יודע שיש הרבה סטודנטים באוניברסיטת חיפה שהם סטודנטים מצוינים ומצטיינים. מי שכעת הרוב של אלה שנמצאים באוניברסיטת חיפה, בעיקר סטודנטים ערבים פלסטינים, הם אלה שפשוט התקבלו רק לאוניברסיטת חיפה, או שזה היה סוג של ברירת מחדל. יש מאות או אלפי סטודנטים פלסטינים ערבים באוניברסיטת חיפה שהם הגיעו למקום הזה בגלל שזה ברירת מחדל, או בנות שההורים שלהם מעדיפים יותר שהם יהיו קרובים לבית בגליל, שזה הולכים וחוזרים הביתה בלי לגור בתל אביב או בירושלים. יש כמות די גדולה של סטודנטים שהם בחרו באוניברסיטת חיפה בגלל הקרבה הגיאוגרפית, אבל אוניברסיטת חיפה כמעט ומאבדת, נראה לי, מאות סטודנטים פלסטינים שהם הסטודנטים המובילים, שהם בוחרים לא להיות באוניברסיטה הזאת כי הם יודעים מה הולך בה. טוב, ניסיתי להיות, בשם הסטודנטיות שלי שהן מעולות, אני אני יודע רוצה שיש, קצת להביע תרעומת על הדברים האלה, אבל אני מבינה למה אתה מתכוון כמובן. אני אה, ניסיתי, אני, אוקיי, אני מוצאת שיש לנו סטודנטיות יוצאות מן הכלל. טוב, עלו כמובן, לא, פה... לא, כמובן יש אלפים שהם מצטיינים ומעולים, אבל יש את אלה שבסוף מצאו את עצמם באוניברסיטת חיפה כברירת מחדל. עלו פה עוד שאלות רבות שאולי אנחנו נצטרך להמשיך בשיחה אחרת איתך או עם מישהו אחר, באמת על התרבות של הסטודנטים בתוך הקמפוס, היחס ביניהם לבין תאים אחרים, גם מהשמאל, גם מהימין, השאלה של הבחירות לאגודת הסטודנטים, שזה נקודה כואבת, ובאמת אולי אנחנו נחזור לשאלות האלה בפעם אחרת, כי כבר מזמן נגמר לנו הזמן. אז אני רוצה מאוד להודות ליוסף על שיחה מדכאת מאוד, ואני מקווה שניתן להפוך את המגמות האלה, כי לי חשוב שיהיו לי סטודנטיות טובות באוניברסיטת חיפה, וחשוב לי שיהיה סטודנטיות ושאוניברסיטת חיפה תהיה בית גם לסטודנטים הפלסטינים. אז תודה רבה לך, יוסף. תודה לפני איילת, תודה לכולם ולכולם. לפני שאנחנו אומרים שלום, אני רוצה רק להודות, אם ירשה לי, לקחת דקה ולהוסיף פה לספוטלייט רגע את אירה אברמוב, שהוא האיש הטכני שלנו, כן, אתה אירה, שהוא האיש הטכני שלנו, שבנה לנו את ערוץ היוטיוב, שעובד פה על כל הטכני והקים את כל המערך הזה, ושבלעדיו לא היינו פשוט, נקודה, לא היינו. אירה יוצא לחופשה שמגיעה לו בצורה חד משמעית, אנחנו מפרגנים לו מאוד את החופשה הארוכה הזאת, אנחנו מקווים שינוח ויהיה לו טוב, ואנחנו מאוד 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 מודים לו, ונחכה לראות אותך שוב. אמרנו להתראות, אבל גם שלום, כי תמיד שלום, למה לא שלום? אנחנו בעד שלום. אז תודה רבה, אירה, תודה לכולם, נתראה פה ביום חמישי בעיניים על עזה.